בלגן, בלגן. יש לך פה עוד גם סלע. שומע? יש לך גם בצד שלי איזה אבן גדולה. אה? רגע, אני במקום הנכון? יש לך פה אבן, אני מדבר עם האחורי. אה? יש לך פה אבן. אני לא רואה את כולכם באותה מכה, תדע לך. דפקת את כל הסקיים. תקליף גלגלים, ותקליף. אוקיי. לא, אין כל האבנים מהבניה. אוקיי, נעבוד. תקח את האבן שאתה מתחיל לך, תקח את האבן שאתה כל השעה מסכונות לקבל מכה. אני יורד למטה עכשיו? יורד למטה, כן. למה לא להישאר עם הקינה? טוב שלא שמעתי. אל תחשוב שאני... אה? לאן? לאן? תגיד לי, אני נוסע אחורה בסדר או לסובב את ההג? כן, כן. עושה את האבנים? זהו, תחזור כל ההגד שמאלה. אני לא מפיל לכם את האבנים? ימינה. זה בסדר, הבנתי אותך בימינה. שמאלה הפוך. ליד הוא יותר. אוקיי, עולה? לשם. מי חזוז? לשם. מה? תעלה איך שאתה. זה למדהות אנו בטבע.